טריקונסנה, תנוחת שלושת הזוויות. אז אנחנו כמובן מתחילים בלהשריש את כפות הרגליים אל הקרקע. בדומה ללוחם השני, גם כאן כף הרגל הקדמית, הבעונות פונות קדימה לקדמת המזרן, והעקב נמצא בקו האמצעי של כף הרגל האחורית. את כף הרגל האחורית אנחנו דורכים במלואה. מפה מגייסים את הרגליים, הן ישרות. אם ניתן, מגייסים גם את הירך הקדמית, עצם זנב מעט בגלגול פנימה, גב ארוך, בטן אסופה, ידיים פרוסות אל הצדדים. כשנכניס אוויר, נתחיל באופן אקטיבי למשוך את פלג הגוף העליון קדימה, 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 וכשנוציא אוויר, היד התחתונה תרד לכל נקודה על הרגל התחתונה, והיד העליונה תעלה למעלה. נרצה להרגיש בתנוחה הזאת מתוחים כמה שאפשר לכל הכיוונים, המבט מתלווה לעבר כף היד, ממש לדמיין כאילו אנחנו נשענים על איזשהו קיר אחורי ונרצה להשיג כמה שיותר נקודות מגע איתו. כתף מעל כתף, נראה שאין לנו איזושהי קריסה פנימה של הכתף העליונה או סגירה של בית החזה. טריקונסנה.